זה יפה ממש. לפני שנייה הייתה שקיעה, ועוד רגע הירח יזרח. אז שלחתי את נטע לטפס שם על איזה גבעה, ואני מקווה לתפוס צילום מגניב עם העדשה הסופר ארוכה. הירח עולה, וואי, אחת הזריחות ירח המגניבות שראיתי. וואד. שם הולך לנסות לצלם. עכשיו טיפה. רגע, אני אעשה סטיל. טוב, היום באנו לעשות טיול מיוחד, כי יש ירח מלא, הוא בדיוק עלה. אנחנו בחברים מצדה, וטיול לאור ירח, כן. הירח המלא הבא, הוא יוטוב באב, ואנחנו מראים לכם איזה טיול רומנטי, אתם יכולים לעשות עם הבת זוג שלכם. או עם הבן זוג שלכם. או עם הבת זוג שלכם. או עם הבן זוג שלכם. אוהבים את כל הקהילות שלהם. בסדר. למה עושים את זה דווקא כאן? הרצפה לבנה, נכון. זה טיול לאור ירח ונראה כאילו אתה הולך על הירח. תמיד ככה משווקים את הטיולים האלה. אני בא סקפטי, לא יודע. אני אוהב את זה שאני נראה כזה כמו... אני איש הטיולים שזה, ואז נטע בא ככה עם ה... בקפור ביד וגופרו. קיצר, בואו נלך. חם פה. חם פה מדי. כדי להגיע לפה תרשמו בווייז מצדה פשוט, ואז במקום ללכת למצדה הולכים לפה. הסרטון בחסות קרמבו, כי למה לאכול אותו בחורף כשהוא תמיד טעים? מה כדאי להביא לטיול הזה? צריך מים, כרגיל. מן הסתם צריך מים. אז בגדים שאפשר להתלכלך איתם, את הכל פודרה כאן, אתם תלכו והכל עף ומוחלף. מפה, או עדיף כאילו טלפון טעון עם מפה מוכנה, GPS, כדי שתדעו לצאת מפה, כי בלילה זה קצת קשה. אפשר בקלות לאבד את המסלול. בגדול הקונספט של הטיול הוא בלי פנס, כי יש את אור הירח, אבל מומלץ שיהיה פנס, כן. אם פתאום הוא יקרה. אז תביאו גם פנסים. נעליים, סגורות, נוחות. לא סנדלים. סנדלים לא ילך פה טוב, זה מחליק ואבק. אתם תזיעו ברגליים ואז יהיה את היחסה של הפודרה, ואז יהיה חלקלק. בוץ פודרה כזה, פליק. בוץ לבן מגעיל. אתם מה זה חשק לטיול? בכלל לא רואים אתכם כבר. רגע. אחד מהאתגרים שלנו בפרק הזה, אנחנו מצלמים בחושך, סך הכל. למרות שאור ירח בעיניים רואים אותו די טוב, אבל עם מצלמות קשה לצלם את זה. בשביל לצלם את זה אני פשוט עם עדשה, עם צמצם מאוד מאוד רחב, שמכניס המון אור למצלמה, וגם רגישות מאוד גבוהה של החיישן, וזה מה שרואים. אני ממש מואר. טכנולוגיה. אלטוש. תביאו אלטוש. חובה. רגע, אז איפה הטיול מתחיל ואיפה הוא מסתיים? יש פה שביל שחור, שהוא הולך ממצדה, מהחניון של מצדה, על כביש 90. החלק שקרוב לכביש 90 הוא קצת חסר טעם, כי הוא כבר בלי חברים. אנחנו נלך מפה, ממצדה, עד לאיפה שמעניין, ואז נחזור. אז זה יצא בערך 3.5 קילומטר. לא הבנתי, זה החברים כאילו, הדברים האלה? זה נקרא חבר. זה נקרא חבר. למה? לא יודעים. ראו את זה. מה, התאמנתם את זה בבית? אם מישהו יודע להסביר את המילה חבר... זה בבב? חבל. בלי צחוק, אשכרה צריך באמת להיזהר פה. לא, נגיד, אתם עוד משהו קרוב מדי על הקצה. יכול להיות שעדיף לבוא לפה ביום לפני או אחרי ירח מלא, ככה שהקבוצות תיירים לא יבואו להפריע לכם עם כל הפנסים שלהם. צעקנו עליהם לכבות פנסים, קיבו. תקשיבו לנו. זה עבד? זה לא עבד. השתמשו בקונדום. היית ממליץ לאנשים לבוא לפה? לא לכולם. בגלל שהיו פה קבוצות עם פנסים וילדים, הרגשת שזה מעט. אני חושב שאולי בחורף זה יותר עובד, עכשיו זה היה חם מדי וזה פשוט... אני עדיין חושב שלבוא לפה בשקיעה, לתפוס איזה נקודת תצפית וסתם ליהנות מהתוואי שטח המשונה שיש פה. בלי הליכה. קצת הליכה, קצת לחקור וזה, אבל לא כמסלול. כן. היה יותר מגניב. אוקיי, ביי. לא, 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 לא! ורק אחד אמר ילד מור, אותו רגע תלמד בשבילה. הייתה תקופה כזו, כשהאושר בא בסך.
אמרתי לכם ששלמה פה.